התבגרתי בגיל, כואב לי במקום בו ידעתי לשיר. רוצה אהבה, אבל זה לא קורה, רק משלמת שכר דירה יום יום במגדל הפזמון. שאלתי את שמולי קראוס כמה בודד זה עוד יהיה. שמולי קראוס לא ממש עונה, אבל שמעתי אותו משתעל המון. 119 קומות מעליי במגדל הפזמון. נולדתי ככה, זה היה המצב. נולדתי מתנת האל עם כל זהב ותריסר מלאכים מעולם קדמון. קשרו אותי אל השולחן הזה כאן במגדל הפזמון. אז תינצי קוד של וודו בבובה מקש. זה קצת דומה לי מותק אבל לא ממש. אני ליד החלום, שם דולק אור נאון. שום גבר לא ירוג אותי לא במגדל הפזמון. תגידו מרירה רק תזכרו את זה, לשמנים יש דרכים לחשוב רזה. ויום הדין קרב ואולי זה לא נכון. אתם יודעים שומעים קולות קצת מוזרים במגדל הפזמון. רואה אותך מכאן בעבר השני, והנהר בינינו נהיה קור אימתני. אבל אהבתי אותך וזה מה שחשוב. קשרים שלא חצינו עולים בלהבות. כל מה שהפסדתי קרוב אליי מאוד. אף פעם לא נפסיד את זה שוב. אני אגיד עכשיו שלום ואין לדעת אם אחזור. מעבירים אותנו למגדל אחר כאן באזור. אתה תשמע ממני מותק הרבה אחרי שאדום. אני אלחש לך ברכות ממגדל הפזמון. אני אלחש לך ברכות ממגדל הפזמון.